שישירו הילדים שמשמיעים את קולם, שיגרמו לעולם להקשיב, שיחדו את קולותיהם ויגיעו עד השמש, בהם נמצאת האמת. שישירו הילדים שחיים בשלום, ואלו שסובלים כאב. שישירו למען אלו שלא ישירו, כיוון שביטלו את קולם. אני שרה, כדי שיניחו לי לחיות. אני שר בשביל שאימי תחייך. אני שר בשביל שהשמיים יהיו כחולים. ואני בשביל שלא ילכלכו לי את הים. אני שר למען אלו שאין להם לחם. אני שר כדי שיכבדו את הפרח. אני שר בשביל שהעולם יהיה מאושר. אני שר כדי לא לשמוע את התותח. אני שר בשביל שהגינה תהיה ירוקה. ואני כדי שלא יחבו לי את השמש. אני שר למען זה שלא יודע לכתוב. ואני למען זה שכותב שירי אהבה. אני שר כדי שישמעו את קולי. ואני כדי לראות אם אצליח לגרום להם לחשוב. אני שר כי אני רוצה עולם מאושר. ואני למקרה שמישהו רוצה להקשיב לי. הקנסיון שישירו הילדים, que canten los niños, fue lanzada por José Luis Perales en el año 1986. השיר שישירו הילדים, que canten los niños, בוצע על ידי José Luis Perales בשנת 1986.